שמרני אותי לעולמי עד בנו בני כי ישמר השבת אלי שמרני אותי לעולמי עד בנו בני אסור מצוחפץ לעשות דרכים גם מלדבר בו דברי צרכים לנפשי שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם, חודש טוב ומבורך. חכמים אומרים, יש אבות של העבירות ויש תולדות של העבירות. אבות של העבירה, למשל עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות וכו'. התולדות זה כאילו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל המלבין פני חברו ברבים כאילו עובד עבודה זרה. יש את הכאילו, המעלים עיניו מן הצדקה, כאילו עובד עבודה זרה. חכמים אומרים, מי זה חכם? חכם שרואה מה ייוולד מכל מצב. הוא לא מחכה להיות באותה מלחמה, ואז לחפש איך לראות. הוא כבר הכין את עצמו, התאמן הרבה קודם, בשביל להבין איך להתנהג עכשיו במצב הזה. אבל החכם זה אחד שכבר רואה את המצב, הוא חי אותו, עוד בהווה הוא רואה את העתיד. זאת אומרת שהיצר הרע אף פעם לא יבוא אליך מהאבות. הוא תמיד יבוא מהתולדה. הוא תמיד יבוא בסיבובים, כאילו ייתן לך לזלזל בצדקה. ואז אתה תהיה כאילו עובד עבודה זרה, עד שבאמת אתה תעשה עבודה זרה. זאת אומרת שבן אדם לא נהיה ככה סתם פתאום מגיע לדרגות של טומאה, שהוא כבר אין לו שליטה עליהם. הכל מתחיל לאט, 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 לאט. חכמים אומרים, בתחבולות תעשה לך מלחמה. את המלחמה האישית שלך נגד האויב מספר אחד שיש לך, אתה צריך לעשות רק בתחבולות. אם תבוא עכשיו בעייפות, בעצלות, לעולם לא תנצח אותו. חכמים אומרים, השורש של הכל, של הכל, של כל, שבן אדם הוא עקשן, שיש לו קשה לו לעשות דברים, יש לו את הקשיות עורף הזאת, הכל, הבסיס זה הגאווה. הגמרא אומרת, איך יכול להיות שאדם הראשון, קודש הקודשים, איך הוא התפתה עם הנחש? איך זה יכול להיות? החכמים אומרים, תכלית הציווי, תכלית הציווי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא תאכל מהעץ הזה, שרק לא יבוא לידי גאווה. כי בן אדם שיש לו גאווה, הוא רחוק מהשם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני ובעל גאווה לא יכולים לגור בצפה, לא דרים בכפיפה אחת. בעל גאווה, הקדוש ברוך הוא עוזב אותו לנפשו. שהרי כל מצווה, כל דבר שאתה עושה בחיים, צריך לדעת, כל דבר שאנחנו עושים, הגמרא אומרת, אם אין השם עוזרו, לא יכול לו. לא יכול נגד מי? נגד היצר הרע. כי היצר הרע נון סטופ צמוד לבן אדם. הוא מקיף אותו, הוא לא רואה אפילו. מכל כיוון, כל שנייה. יש לך עצבות, יש לך מחשבות לא טובות, יש לך דמיונות, פחדים. כל הבלגנים שבעולם, צריך לדעת שזה בא מהקוטה של הסתרה חם היצר הרע. זאת אומרת, שכל פעם שאת מצליחה להתמודד עם איזה בעיה, צריך לדעת שהשם עזר. עכשיו, אם יש לך גאווה, מה השם עושה? תן לך להסתדר בעצמך, זז ממך, ואז אתה כבול, אתה 1000% עם היצר הרע הזה, מתמודד איתו לבד, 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 ואז אין כוחות להתמודד איתו, ואז הבן אדם נופל ונופל ונופל ונופל, ואז התולדות מביאות אותו להגיע לעבירות עצמם. חכמים אומרים, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה, אם רק תשמעו את המשפטים, הכל יהיה לכם, ברכות יהיה לכם. זאת אומרת שלפעמים בן אדם, בדברים קטנים, הוא אומר, טוב, לא נורא, זה שום דבר, זה שום דבר, זה שום דבר. אבל מה זה השום דבר הזה? אתה לא יכול לדעת, חכמים אומרים, תהיה זהיר במצווה קלה כבחמורה. מה, אתה יודע מה? מתן שכרן של מצוות? אתה יודע מה יביא אותך לאיזה, לפסגת ההר? מאיפה אתה יודע?
אם תשים לב בדברים קטנים, תיזהר בדברים קטנים, כבוד של החבר שלי, אני זהר לא לפגוע בו. יש בו נשמה אלוקית, הקדוש ברוך הוא, בכל בן אדם הוא נפח בו, יש בו צלם אלוקי, מאיפה הוא נפח ממנו? זאת אומרת, אני צריכה לזהר איך שאני מדברת עם אנשים, עם הבעל, עם האישה, עם הילדים, החברות, עם אנשים. כמה אנשים סוחבים טונות של עבירות איתם, והם לא יודעים בגלל שהם פגעו פעם במישהו. ודברים תקועים להם כי הם פגעו במישהו, עשו משהו רע למישהו. יש להם מישהו מקפיד עליהם. אבל אם תזהר בדברים קטנים ככה, שאתה אומר, טוב, לא נורא. הקדוש ברוך הוא ראה את משה רבנו, רודף אחרי איזה כבשה קטנה. והוא אומר לה, לא ידעתי שאת צמאה, ושם אותה על הכתפיים. השם אומר, אם ככה הוא מטפל בכבשה קטנה שלי, הוא יכול להנהיג את עם ישראל. יהושע בן נון, הרי למשה רבנו היו מלא ילדים צדיקים, חבל על הזמן, הוא לא יכול לבחור אותם שימשיכו את דרך משה, לכו לקח את, את יהושע בן נון. אפילו בעשרה מרגלים שהיו נבחרי העם, יהושע בן נון היה לפחות השישי. איך זה שהשם בחר דווקא את יהושע בן נון? כי מה יהושע בן נון עשה? היה מתרכז בדברים קטנים. משה גומר לתת שיעור, מסדר את הספסלים, מנקה את המקום, הוא משקיע רק בדברים קטנים, לא אכפת לו, לא חיפש תוצאות. בן אדם צריך לדעת להיות זהיר בקטנות, בדברים הקטנים. לדעת שאם יש לי פה גאווה, אם יש לי פה עקשנות, זה להסתכל בתולדות לאן זה יביא אותי. ולא להתרכז במשהו ש... שלגיד, טוב, זה לא נורא, זה שום דבר, זה רק אבק. איזה אבק? יש אבק של לשון הרע. בן אדם עכשיו יודע שאסור לו לדבר לשון הרע, אבל הוא לא יבוא וישר יגיד לך, מה שלומך מתך? הוא יבוא בעדינות, ככה הוא יודע שאת כל שבת אצלה, וכל יום ראשון את על הפנים אחרי שאת חוזרת ממנה. הוא יבוא ככה בסיבוב, נו, איך היה בסדר שבת? איזה בערמומיות כזאת. אבל זה לא, אסור לי לעשות לשון הרע, אבל הוא בא באבק לשון הרע. יש אבק, זה התולדות. האבות זה העבירה עצמה. היצר הרע בא בתולדות, מזה צריך להיזהר. שיום טוב לכולם.